מדברים בהר, בקול היהודי. שלום למאזינים, שלום מנחם. שלום אלחנן. והיום אנחנו בפרק מיוחד, שנתיים לאהוביה סנדק, לרצח אהוביה, זיכרונו לברכה, שמקום דמו. נדבר פה עם אברהם סנדק, אביו של אהוביה, גם ככה על האירועים סביב השנתיים, אם יש איזה שהם עוד תוכניות משפטיות להמשך, איך התחושות, על הקשר המיוחד של המשפחה עם הרב דרוקמן שנפטר השבוע, וגם ניגע קצת בפיגוע בירושלים שפוענח, המחבל עמד במכללת עזריאלי. אדם משכיל. כן, צריך ללמוד איך להכין מטענים. האזנה נעימה. שלום אברהם סנדק. שלום, בוקר טוב. שלום. אז אנחנו ממש לפני התאריך של ההזכרה, שנתיים לאהוביה. נדבר עוד מעט קצת באמת מה עבר עליכם בשנתיים האלה, אבל קודם כל נתחיל מהסוף. ההזכרה מתקיימת מתי, איפה? ההזכרה מתקיימת ביום חמישי בשעה 7:30 במתנס גוש עציון. שזה באלון שבות? כל עם ישראל מוזמן. כן, ליד אלון שבות. כן, ליד אלון שבות. ועלייה לקבר תהיה ביום שישי, זה ו' טבת, זה היום שבו הוא נרצח. יום שישי, 9:00 בבית עלמין של כפר עציון. אז בזורת השם נתראה שמה. באמת עכשיו מבחינת ההליכים והחקירה של השוטרים, של הנערים, איפה זה עומד היום? זה עומד במקום כואב מאוד, בעצם מבחינת הרשויות של המדינה, אין אפילו, יש החלטה של יועץ משפטי לממשלה, שקובע שאין אפילו רף להתחיל העמדה לדין ברמה פלילית, של מי? מה שזה אומר שאנחנו לא זכאים אפילו למשפט. אתה מדבר על השוטרים, לא על הנערים. כנגד השוטרים. ואדרבה, המצב הוא כואב פי שניים, שכמובן את הצד ההפוך, כן, יש רף פלילי בוודאי, מתבוע את הנערים, אותם נערים שכמעט נהרגו על ידי הניגוח הזה, אז אותם עכשיו גם תובעים. הרצחת גם ירשת, לא מספיק שכמעט הרגו מישהו, גם תובעים אותו, לא יאומן. זה הולך ביחד, כדי לנקות את השוטרים, רוצים להפליל את האחרים. בוודאי, ההתקפה היא סוג של הגנה. כן, ויש איזה שהם הליכים שעוד צפויים להתנהל, אני לא יודע, עתירה לבגץ, או ועדה עכשיו בכנסת החדשה, נכנס גם משה סעדה, מכיר את התיק. פתח את הפה על כל ההתנהלות במחש, ועכשיו נהיה חבר כנסת, אתם רואים איזשהו, יש לכם איזה תקוות או ציפייה שיקרה משהו בנידון? התקווה שלנו היא לגאולה שלמה ולסנהדרין, שם אנחנו מייחדים את התקוות שלנו. שם יהיה צדק. אבל בהחלט גם בהקשר של הוצאת הצדק לאור בתיק של אהוביה, יש לנו אמונה בעם ישראל. עם ישראל הוא עם ישר, ומאיפשהו האמת תצא. יכול להיות שהיא תצא מהמערכת הפוליטית החדשה, שאנחנו מלאי תפילה, שהשם ייתן בהם גבורה, ודעת של קודש, להצליח בתוך כל הסיבוכים הפוליטיים והלחצים, להוביל ולקדם ולגלות מתוך עם ישראל את הנשמה שלו ואת הקדושה ואת הטוב, וגם את הנושא של הצדק הזה. יש שם הרבה דמויות עכשיו שהן מאוד מגויסות, ציינת את משה סעדה, כמובן סמוטריץ', איתמר בן גביר, לימור סורנה ארמלך, קיצור, רשימה של דמויות שהן מאוד מאוד מחוברות, מכירים את התיק ובקשר איתנו וכואבים, פשוט כואבים את התיק. שלא לדבר על סעדה, שהוא ממש היה שם באותו זמן והוא מרגיש מין מחויבות אישית אל אהוביה, זה לא יאומן כמה כאב יש בליבו וכמה הוא מרגיש קשר אל אהוביה, וצורם לו וכואב לו שהוא לא הצליח לעשות את התיקון ברגעים הראשונים.
שבאמת אחרי זה כאילו כבר יותר קשה באמת, אחרי שמחקו את כל הראיות בצורה כל כך אכזרית. אני רוצה להעיר בהקשר של אתה אומר שעכשיו יש באמת כוחות שמאוד מכירים טוב את הסיפור. האירוע הזה של האוביה, זה היה בזמן ממשלת ליכוד. נתניהו ראש ממשלה ושר לביטחון פנים היה מהליכוד. אז בהקשר הזה, אני חושב שאפשר כאילו להגיד להם, אוקיי, חזרתם לשבת ליד ההגה, תפקידכם לתקן את זה. אמת, אמת. בזמנו, כשדיברנו עם ביבי, הוא ממש היה לפני הנפילה שלו, אז הוא אמר, אחרי שאני אחזור, אני אעזור לכם, אני אנסה שוב. אז בבקשה. הוא דיבר גם על ועדת חקירה. הוא חתם על איזשהו צ'ק, צריך לפרוע אותו. נכון, אנחנו דורשים את זה, ויש לנו דמויות בפנים שמתכוונים לקדם את זה. שוב, ועדת חקירה אין לה שיניים משפטיות. כל החלטה שלה לא יכולה להכניס אף אחד לכלא. יש לה השפעה על המערכת המשפטית. יש לה המלצות. אבל בסוף, כן, בסוף מערכת משפטית היא זו שמחליטה. לא, וגם יש פה, אני אגיד עוד דבר, בתור אחד שקצת חקר את התיק. את התיק, איזה שנה, שנתיים. בסוף ועדת חקירה, יש פה המון המון שאלות שאני לא יודע אם מישהו בכלל שאל אותם, ככל הנראה לא שאל, אפשר לעשות גוגל או חיפוש בקול היהודי ולראות את כל התחקירים שאלינו, עם הסתירה בין הדוחות והתמונות בשטח והעדויות והגרסאות, ולמה הוא עשה ככה והוא עשה ככה. ולמה מחקו את המצלמות. אם לא יגיעו שם לאיזה הפללה או חקר האמת, זה יציף בצורה מאוד מאוד דרמטית את הטיוח ש... שאיך היה הסיסמה בכל ההפגנות, פשע הטיוח גדול. גדול מהניגוח. זאת אומרת, זה יציף מאוד את הדבר הזה. אבל יש לי שאלה, אני מקווה שאני לא נופל עליך. אם יושבים, שומעים אותנו עכשיו, אותם בלשים שהיו ברכב, מה היית רוצה להגיד להם? אני לא יודע אם הייתי מצליח לדבר מול דמויות כאלה. יש לי מצוות מן התורה שאני אמור, ועם ישראל אמור לקיים כלפיהם, אבל אני חושב שהייתי זועק מתוך הנשמה, זעקה כואבת ומראה, והייתי צורח שיחוסו על הנשמה שלכם, שיחוסו על הנשמה של עצמם, ושיחוסו על כל עם ישראל, כי הם מטמאים את האוויר של עם שלם, הם מטמאים את הנשמה של עצמם בשקר, בעוול, בטיוח. מי שרצח בן אדם עדיף לו לקבל את הדין ולנקות את עצמו ולא להלך בעולם עם דם על הידיים. ואין לי מושג איך האנשים האלה חיים עם עצמם. כנראה הנשמה מאוד מחוסה וקבועה. זו הדרך היחידה שיכולה להחזיק מעמד בעולם. אז זהו, שיחוסו על הנשמה שלהם ושיקומו ויגידו את האמת. לא צריך אף אחד ממערכת המשפט או ועדות חקירה, צריך יושר פנימי לבוא ולהודות ולשלם על טעות. אני מקווה שגם אני כזה בחיים שלי, שכשאני עושה טעות אז בסוף אני בא ומודה ולוקח על עצמי את התשלום, את העונש, את מה שצריך להיות. עדיף להתנקות מדברים עוד בעולם הזה, לא לשמור ליקויים לעתיד הרחוק. כן, ואני באמת שואל בגלל זה, כי אני חושב, אני לא יודע באיזשהו מקום בלב, יושב לי כל התקופה הזאת, שאולי יום אחד מישהו שם יפתח את הפה. או בגלל איזה אינטרס, או כי באמת הנשמה מציקה, כי בסוף... היהודים האלה גם עם כל מה שחוויתי גם באופן אישי ומאמר שי ובדיוק בימים האלה לפני 11 שנים הייתי עצור אפילו באמר שי עם תיק המרגלים, מי שזוכר איזה עלילה שלמה שבסוף יצאנו בלי כלום מחקירות שמה. אני חושב שבסוף זה יהודים שיש להם לב יהודי בפנים ואני עוד לא התייאשתי, לא יודע שאולי באמת הם יקשיבו, יקשיבו לזעקה שלך, יקשיבו לזעקה שלהם כמו שאתה אומר בלב שלהם, ומישהו יקום וימסור איזה עדות ויביא, ואיפה המצלמות? כן, אני לא מאמין שלא היה בשלושה רכבי בילוש מצלמות. מישהו מחק. שתיעדו את הדבר הזה. או מחק, או שמר, אני לא יודע. לא יודע, העסק הזה עוד לא הסתיים.
שומע את הסגנון שאתה מדבר, אברהם, כל כך פנימי ומלא כנות, וזה גם, זה מסביר את האקליב שהאהוביה גדל בו, עוד בתור ילד מגוש קטיף, כל השנים שעברו, ועד שהוא בחר את הבחירות שלו, והגיע לאן שהוא עבד בארץ ישראל בצורה כל כך מדהימה עם החברים שלו, וזה חשוב להזכיר, אתה בטח יודע את זה, אבל החברים של האהוביה, זה קבוצה גדולה מאוד, שיש לה אמת פנימית ענקית של עם ישראל, כמו שאתה אומר, וזו קבוצה שהולכת וממשיכה לגדול. אני בתור מי, נראה לי שאם זה היה קורה כזה מעשה נוראי, לפני 20 שנה, 25 שנה, 30 שנה, שהתחילו פה במתי מספר נערי גבעות, לא יודע אם היה מתרומם כזאת מחאה גדולה, ובתוך האבלות והצער, זה... תכירו את זה שהאהוביה הוא באמת, אתם יודעים את זה, הוא נהיה דמות כמעט לאומית, מוכרת מאוד ומעוררת השראה. בהקשר הזה, רצינו באמת לשאול, מה בתוך השנתיים הכואבות האלה, מה מצאתם אצל הרב דרוקמן, שבאמת איתו היה לך קשר מאוד מאוד מיוחד? וואו, הרב דרוקמן, אני קודם אגיד שהעולם בלי הריח, אני מנסה להתפלל לבוקר, אני מרגיש שמשהו ריק, לא מצליח לי להתאפס, וזה ניצוץ אלוקות ככה, כי משהו התעלה, לא אלמן ישראל, הקדושה קיימת, הקדושה מהירה ותאיר, ויקומו עוד גדולים, ויש עוד גדולים, אבל כרגע יש איזה חלל גדול. הרב דרוקמן והאהוביה, זה דבר מדהים, זה לא יומן, כבר בשבעה, פעם ראשונה אתמול אני שמעתי את ההקלטה שהרב התקשר, והוא דיבר עם אשתי, ופשוט דמעות שליש מעומק הנשמה פתאום יצאו לי לשמוע את הדברים שלו. הרב היה לו מאוד חשוב להגיע אלינו, להתקשר אלינו, היה סגר, הוא התקשר בהתנצלות גדולה, אני לא יכול לבוא, והוא בוכה, פשוט בוכה, בוכה, בוכה עם אשתי בטלפון, והוא מקריא למדרש חז"ל, שמדבר על אחד מגדולי ישראל שנפטר לו בן צעיר, ומנסים לנחם אותו, הוא לא מתנחם בכל מיני נחמות, עד שהגיע, לא זוכר, אחד הרבנים ומנחם אותו בזה, שהוא למד מקרא, למד משנה, למד תלמוד, ויצא מן העולם בלא חטא. הוא מדגיש ככה את המילים, אז הרגשתי שהאדם כמו הרב דרוקמן, ששכינה מדברת מתוך גרונו, בעצם קלט כבר אז ברגעים הראשונים האלה מי זה האהוביה, הוא היה מהראשונים שיצא למלחמה הזאת של הצדק לאהוביה, יחד עם עוד רבנים, עם הרב שמואל אליהו והרב פנדל וכו' וכו'. הוא ישר קרא את הקריאה הזאת, יש לו מגעים בתוך המשטרה, בתוך השבק, והוא מהראשונים שהבין שיש פה עוול נורא. הרב לפני משהו כמו 7 חודשים ביוזמתו, אנחנו כבר היינו כבר עייפים מרוב המאבק. הוא פנה אלינו, יחד עם רבני תורת הארץ הטובה, כל הרבנים הגדולים, ואמרו, אנחנו רוצים לעשות הפגנה משלנו, שמטעם הרבנים ואנשי רוח, אישי ציבור. אמרנו, טוב, נתגייס, בוא נעזור, בוא נרים את זה. הרב בעצמו, בגילו המופלג, כמעט בן 90, עלה לירושלים, יום קר, ועשינו כנס גדול, והוא בכה שם, על הבמה פשוט בכה. זוכר את המילים שלו, אין פה הורים, לא קרה כלום, לא היה פה נער, כלום, אי אפשר לעשות משפט על זה, הוא פשוט בכה, בכה. היה קשר מאוד גדול עם הרב, הרב גם מאוד אהב את הנושא של ארץ ישראל, הוא מנקימי יהודה ושומרון, והוא בחר מטעם רבני תורת הארץ הטובה, להיות בוועדת הגברות, כיוון שהוא זקן הרבנים, הוא יכל לבחור איזה ועדה, יש ועדת חינוך, יש ועדת הכותל, כל מיני ועדות, קשרות, הוא בחר ועדת הגבעות, היה לי טלפון פתוח אליו, היה חוזר אליי, הוא עונה לי במקום, כל דבר שקשור לגבעות, היה מקבל את אנשי הגבעות, על כל צו מינלי, על כל פינוי, היינו מגיעים אליו, הוא היה משתדל לעזור, ודן איתנו, הייתה הרבה חיבה שלו לעשייה הזאת של, של הגבעות, מתוך אהבת ארץ ישראל הפשוטה והתמימה, הוא זיהה מהר מאוד שבעצם הכפישו, ואין אדם בעם ישראל שלא יכול, שיכול לומר ידינו לא שפכו את הדם. כי ההכפשה הזאת שנתפסה בכל פינה, כולל גם בתוך הציבור הדתי,
היא בסופו של דבר התירה את הדם של נערי גבעות קדושים. חשוב לי לספר סיפור אחד קטן. באיזה ערב אחד הזדמן לי ככה, 11:30 בלילה, עברתי ליד הבית של הרב דרוקמן, אמרתי בוא נכנס נראה, מקבל אותי. זה שעה מוקדמת יחסית שם. מוקדמת, כן. זה החידוש, הוא קיבל אותי בשעה מוקדמת, ולא בחרתי לשעה מוקדמת במקום, הוא קיבל אותי. ודיברנו על עניינים של הגבעות, איך לקדם, כל מיני רעיונות. ואז ביקשתי להקליל הרב דברים של האהוביה. אז פתחתי במחברת של האהוביה והקראתי לו את אחד השירים של האהוביה. עכשיו, עוד לא ידעתי איך הוא יגיב, לא ידעתי מה הוא יחשוב על האהוביה כדמות, בסופו של דבר סך הכל נער בן 16. לא ידעתי איזה מילים הוא עומד להגיד לי על מה שהקראתי, ולא היו שם מילים. הרב פשוט התחיל להשתפך בבכי. אני לא התכוונתי להכאיב לגדול ישראל, אני יושב מולו, כבי מלא בבושה. הרב בוכה ובוכה ובוכה ומשתנה, הוא מנסה לדבר איתי באמצע, הוא לא מצליח, פשוט ממשיך לבכות, ממשיך לבכות. בסוף הוא אומר לי, איזה נער גבעות קדוש, ומסמן לי כאילו, זהו, מסמן לי ללכת, מספיק, כאילו. זה הרב דרוקמן, ענק, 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 באמת, הוא היה עמוד השדרה של עם ישראל, לב. מי שזכה להיות עבד קדוש, לעם קדוש, באמת לקיים את מי שמכיר את המאמר של הרב קוק, מאמר עבודת אלוקים, הוא קיים את זה בכל רמה חבריו, שעשה גידה ונימי נשמתו, זה לא יומן, לא יומן. וואו. ממש מרגש באמת העניין. תודה רבה. אז דמים ודמים, דמים ודמים נגעו, אנחנו ממש, הייתה לנו תחושה שאם הרב מסתלק, אז הוא כנראה הסתלק בימים שלו ממש קרובים למוות של האהוביה, וזה קורה ככה, אנחנו מרגישים גם איזשהו משהו פה משולב. לא יודע אם יש בזה נחמה או לא נחמה, אבל אנחנו בהחלט מאמינים שהרב עובר בשמיים ומלטף בידיו הרחמניות את כל הקדושים, אז בטוחים שהוא גם עבר אצל האהוביה. והם בטח יחד פועלים משמיים להמשיך לקדם את הגאולה, להמשיך לקדם את עם ישראל, להמשיך לקדם את הקודש, את הנשמה, להעיר את הנשמה של עם ישראל, שתשוב האהבה השלמה לארץ הקדושה האלוקית הזאת שאנחנו חיים בה. אני בטוח שהם שותפים, עובדים ביחד. כן, כמו שאתה אומר, הרב דרוקמן אהב לעבוד עם אנשים צעירים, והיה מלא קשב, זה אני גם ראיתי. לכל אחד, לכל נער, גם בזומים, אם אתה זוכר שעשינו, של רבני ארץ הטובה. נכון, נכון. רגע, הוא עוד לא דיבר, רגע, הוא עוד באמצע, חכו. נכון, נכון. טוב, תודה רבה רבה על הסיפורים החזקים האלה והדברים האמיתיים. בעזרת השם, רציתי לציין נקודה נוספת, האהוביה, החלום שלו בחיים, זה היה מעוז אסתר, שמעוז אסתר תתפתח, ברוך השם, היום יש 7 משפחות, כבר 10 ילדים גרים במעוז, ומשפחת, הבת של אורית סטרוק, חברת הכנסת, עם 6 ילדים, משפחת אורבך, עברו לגור במעוז אסתר, בגבעה, יש היום מצב שבת של, של חברת כנסת, משמעותית, גרה בגבעה, ואנחנו בקמפיין, כל מי שרוצה יכול לחפש בגוגל, בכל מיני מקומות, יש קמפיין גיוס לחשמל, הקו חשמל הוא לא מספיק חזק לעבור את החורף, אי אפשר להדליק מזגן, אי אפשר להדליק חימום, וממש נשמח כל מי שיוכל למצוא את הכישורים ולתרום לחזק את הגבעה. מה הכותרת של הקמפיין? מאירים את המעוז. מאירים את המעוז, אז באמת כולם מוזמנים להיכנס, זה ככה באמת הנצחה אולי הכי טובה לאהוביה, המקום שהוא מעדה לדמות שלו. מסר את הנפש עליו, כיפשוטו ממש. כן. באמת זה לחזק את החשמל, גם לא סכום, 150,000 שקל, שבאמת כל אחד שם קצת, ויש פה יישוב פורח כן, בעזרת כן. השם שילך ויגדל. מוסיף והולך. אז מוזמנים גם באמת לבצע איזושהי הנצחה, ונזכיר את ההזכרה ביום 5 בערב במתנס גוש עציון, ושישי, באיזה שעה בשישי בבוקר?
שישי 9 בבוקר בבית העלמין בכפר עציון. כפר עציון, עלייה לקבר. באמת שנזכה לגאולה השלמה. נחמה. אמן. ובהזדמנות זאת ממש תודה רבה לכל היהודי. כפשוטו, כל יהודי צלול, אמיתי, טהור, מכוון לקדוש ברוך הוא בכל המאבק האהוביה, הרבה מן האמת יוצא דרך הקול הזה, הקול היהודי. אז ממש ממש תודה רבה לכם, ושיהיה לכם הרבה סייעתא דשמיא. אמן. תודה רבה אברהם. תודה, להתראות בשמחות. כן, אז באמת, שמע, הסיפור של אהוביה, א', באמת לא הסתיים. לא הסתיים, זה גם, לא נגענו, היה אפשר לדבר עוד חצי שעה, פשוט גם אברהם היה צריך להיכנס לאיזושהי פגישה, אבל על ההנצחה של אהוביה, הפלו דיבר על הרב דרוקמן, זה לא רק הרב דרוקמן, ציבור שלם שהבין, אני זוכר, צילמתי שם, הגעתי לבית שאהוביה גר, בתור בחור שם מיד אחרי הרצח. במוזסטר, ותפס אותי, ככה היה פתק, אם אתה זוכר, פרסמנו מעל המיטה, עם הסדר לימוד. הוא על הסדר לימוד שלו היה ויש באמת הבייניש הכי כבד. הוא היה כל יום כמה שעות במדרש. כן, היה זה ככה דפי גמרא, ככה דפי איזה משנה, הכל מסודר, מעל המיטה כזה פתק עם כל הסדר לימוד. וזה, כל זה כשהוא חי באיזה צריפון, עובד שם בבוץ, בגשם, אין חשמל, אפרופו הקמפיין, כן, בקושי חשמל, יש שמירות, מוציאים עדר, כל היום פשיטות משטרה ובילוש ושטח צבאי סגור ועניינים, ולומדים. ואתה יודע, הרבה נהיה איזה תגן, הרגבות. לא, חבר'ה, זה אנשים שתפסו את עצמם בידיים. ונחשפו לדברים שהוא כתב. כן, ואז הבאתי את זה לידידי המאיר, אני זוכר, פרסם טור מרגש מאוד על הדף הזה, וזה שינה לאנשים. עכשיו, בסדר, יכול להיות בכל חברה, בשולי החברה, יש גם תופעות כאלה ואחרות, בסדר, אבל באמת ההבנה שהחבר'ה בגבוהות זה חבר'ה שבאים עם לב. סירות נפש אמיתית, והם תופסים בידיים, והם בונים, ועושים. ויש להם השקפת עובדים. עולם. כן, והחיפוכים גם שיש עם ערבים, או עם כוחות הביטחון, כמו הרצח של אהוביה, זה בסוף נובע מרדיפה. זה נובע ממלחמה על הארץ. בסדר, יש ימר שי, כל הדבר הזה, וניתן איזשהו ברקס, לא נגמרו ההתנכלויות, אבל ניתן, אני חייב להגיד, מבחינה ציבורית, איזשהו ברקס, כי איך אמר, אנחנו בדיוק מפרסמים לקראת השנתיים עדות, פרויקט עדויות של, שהתחלנו אותו אחרי אהוביה, צילמנו יחד עם אברהם שפירה, במאי וצלם, סדרה של עדויות על ימר שי, של אנשים, נערי גבעות. כן, היה נועה אריאל. כן, חלק פורסם כבר, ועכשיו בדיוק מתפרסם סרטון ממש לקראת השנתיים של אחד הנערים, שהוא אומר, כאילו שמו על הראש שלנו איזה ערימת שטרות, ואמרו, לכו תתפסו. וזה פה הסיפור, כי בסוף לא היה למרדף הזה, גם אם היה מרדף והיה חשד, לא היה שום הצדקה לניגוח, יש לכם את הרכב, יש לכם זיהוי, זאת אומרת, ברמה המשטרתית אני מדבר, אבל ברגע שאתה מתייחס לציבור כאויב העם, כמו שרם בן ברק וכל כאלה יותר גרועים מאירה, נוער הגבוהות, כל הזיה שהם הם באמת האמינו בה וחלחלו בה, ולצריך חלקם עדיין מאמינים, והחדירו את זה בסוף לבלש בשטח, ששוב, הבלשים האלה באמת, אני אומר לך, זה אנשים עם לב יהודי, כמה שהם הגיעו לאן שהם הגיעו, בולבלים. אתה יודע, אני האחרון שאפשר להגיד עליו שמסמפת את ימר שי, זה אנשים שהם לב יהודי ופשוט עיוותו אותו ועיוותו אותו ועיוותו אותו עד שהם הגיעו לדבר הזה. והעיוות הולך לשני הצדדים, שאם אתה מדבר על רם בן ברק והעוזרת שלו, כאילו, מי האויב? המרחם על החזרים. כן, גם יותר מזה, בריאה אסטרטגית, אתה מסתכל מי זה אנחנו, מי הקבוצה, מי זה הישראלים, מי המאיימים עליה, ואם מי כדאי לה לזרום דווקא, זה קשור גם לממשלה החדשה וכל זה. מבחינה ציבורית חברתית, אני זוכר, היה לי מחוץ לבית משפט שם פעם אחת כמה משפטים עם מישהו מהטביעה שם של ימר שי, ואתה רואה שבן אדם בפינה, זאת אומרת, הוא מרגיש מוקע מהחברה, הוא אומר את כל מה שאתם חושבים שזה לא נכון, יש בתוך אתה רואה שבן אדם בבעיה. בוא, הנה סיפור, הנה סיפור. אפרופו, כן, אמרתי קודם בזה עם אברהם, לפני 11 שנים, הייתי עצור פרשת המרגלים, מי שזוכר, 11 ימים,
יצרו אותנו כותרות, הזיה, כותרות. הביאו איזה סעיף מנדטורי בריטי. על ריגול. ריגול, כי דיווחו על איפה... של מסעית שעוברת בצומת הפוח. שם היה אחד הבלשים, בלש טרי וחדש, ואני ארחם עליו, בין לאחד היישובים, גר באחד היישובים, בבנימין. וואלה. בסדר, בחור דתי, ראית עליו שהוא פשוט מסכן, שהוא צריך ככה להוביל אותנו, לעצור אותנו, לשים את הזיקים, ממש, הוא היה חדש שם בימים הראשונים, ראית גם בהתנהלות, וכל הזמן היה משפיל מבט, ומתבאס שזה העבודה שלו. עברו כמה שנים, כן, יצאנו, אני יצאתי ברוך השם מהתיק הזה בלי כלום, כמובן. חוויות שלמות בהזדמנות, אבל עברו כמה שנים, אני מתדלק בתחנת דלק באופרה, פתאום אני רואה אותו. במדים? לא, גם אז הוא לבלש. אני מסתכל, אני אומר לו, וואו, אתה זה, מרשי, אז עצרת אותנו וזה. הוא ככה כולו, אתה רואה איך הוא ממש... לא נהנה מהסיטואציה. אומר לי, תקשיב, אני כבר כמה שנים לא שם. אני לא, לא, בקיצור, אני לא, אני לא. אמרתי לו, למה, מה, בגלל הסיפור של אהוביה וזה? אמר לי, לא, לא, עוד הרבה לפני הבנתי מה קורה שם, ועזוב, בקיצור. חתך. לא רצה לדבר, כנראה ראה כמה דברים שם בתוך מה שקורה, וברח משם. ואני אומר, גם שם, בסוף זה אנשים לב יהודי, שהוא התגלה בסוף, כמו שאברהם פה דיבר, בעיניי מאוד מאוד חזק, מאוד משמעותי בסוף, עם כל הדין שהם צריכים לקבל, ובעזרת השם עוד יעמדו לדין והכל. אנחנו לא רודפים אותם אישית, אנחנו קודם כל דואגים שזה לא יקרה שוב. היהודי. כן, נכון, אבל אני אומר, גם ברמה האישית, בסוף הלב היהודי שלהם יתעורר מתישהו. אם לא היום אז מחר, ואם לא מחר אז מחרתיים, ואם לא אז עוד 10 שנים. הוא יתעורר כי הם יודעים מה הם עשו, הם היו שם, והם יודעים בדיוק מה הם עשו. אבל אני אומר, העיקר מבחינתנו זה שבמערכת לא יהיה כאלה דברים. ולכן, זאת אומרת, הם שיחזרו בתשובה, בעזרת השם, השם יסלח להם ויקבל אותם, אבל המערכת צריכה להגיד, היה פה דבר נורא, כפול אלף עם הטיוח, ושנהיה רגועים. אבל בסוף מערכת בנויה מאנשים, וכל אחד מהאנשים האלה צריך, גם מצד אחד צריך פה את המחאה, וצריך לעורר ולדרוש והכל, ומצד שני גם לעורר את הלב היהודי הזה, אני חושב שבכל, אם זה נסכם את כל המאבק של משפחת סנדק, אני חושב שעשו את זה בצורה מאוד מאוד מדהימה. נכון. שמצד אחד נאבקו בלי להתבלבל. הצליחו להרים את זה. בלי להתבלבל מי טוב ומי רע ומה קרה פה ומה הדרישות. ומצד שני, כל הזמן בתוך זה, ללב היהודי, אנשים מאוד פנימיים, וגם המאבק היה מאוד פנימי, וזה הורגש וזה מורגש עדיין, והדמות של אהוביה שהוא כל ההנצחה, ומטעים שניתו לזכרו, ופעילויות שעשו בכל הארץ לזכרו, ואומנות, אומנים, וגם במחאות היה מחאות יצירתיות ומדהימות, ובאמת הדמות שלו פה, איתנו, הצדיקים במיטתם, קוראים חיים, אז... ספטותיו דובבות. זה ממש קורה, וגם במעוז אסתר, שברוך השם גדלה ופורחת. גם חשוב להגיד שהמשפט נגד הנערים, זה בעצם משפט נגד הציבור. ואני מבין שהוא הולך להתנהל, לא יודע מתי יש דיונים ודברים, אבל ברגע שיהיה דיונים שהם בבא מדינת ישראל, ממשלת ישראל, משטרת ישראל, ומאשימה את הנערים שהיו ביחד ברכב עם אהוביה, זה אומר שהעוול הזה ממשיך, וזה אומר שהציבור צריך להתקומם נגד זה. אז מי ששומע אותנו, תהיו בהאזנה באיקון. שיהיה לעם ישראל בשורות טובות, בעזרת השם. כן, ובעניין אחר, שכמובן הכל קשור בסוף, אבל השבוע מפוענח הפיגוע הכפול בירושלים. שבוע מפורסם. כן, כאילו, מפורסם שפוענח הפיגוע לפי השבק. נעצר אסלאם פרוך, איזשהו בחור שהוא בעצם אבא שלו מרמלה, אמא שלו מכפר עקב, צפון ירושלים, והוא מקבל... כפר עקב זה... זה צפון ירושלים, זה שטח מוניציפלי. תעודת תושב ישראל, כלומר, תעודה כחולה, שטח מוניציפלי של עיריית ירושלים, הגדר איפשהו שם באמצע, אזור דמדומים אגב. בחור מזוקן וסימפטי לכאורה. אולי עניין אחר. ומסתבר שהוא למד במכללת עזריאלי. שזה בתל אביב? הנדסת מכונות, לא, בירושלים. ירושלים. אפילו דיבר איתי איזשהו בחור שלמד איתו 5 שנים. חברון לספסל הלימודים, מה הם למדו?
הנדסת מכונות. וואלה, כן, זה ככה רקע מאוד רלוונטי, אחרי זה השב"כ אומר שהוא למד אחרי זה באינטרנט איך להרכיב בדיוק את, את המטענים, אבל זה בהחלט ידע רלוונטי. וזה מציף כמה דברים. קודם כל, בחקירה עצמה, השב"כ טוען שהוא עבד לבד, שזה הכל יכול להיות בעולם, אבל לי קשה להאמין. ועצרו כמה שחשדו בהם, ועצרו א' חבר שלו, שבמקרה הסתבר שהוא גם בדאש, הוא גר בעין הקובה, אזרח ישראל, כפר פרוסדור ירושלים, גם אנשים לא מדמיינים שבכפר החביב והנחמד הזה יושב דאש, והוא מסתבר אין פיגוע נוסף, עם חגורת נפץ. החבר. כן, לתחנה מרכזית בירושלים. וזה קרה? אבל אין קשר, השב"כ אומר, אני לא יודע מה הלך שם, שתקו בחקירה או משהו, לא, הוא היה בתכנון. אחד דיבר בחקירה על דאש, היה משהו, וחזר בו, לא חזר בו, לא? בחקירה הזאת? שמעתי משהו או שאני טועה? אני לא יודע, יכול להיות, אני לא יודע אם יצא גם כל הפרטים. אגב, היה שם נס מסתבר גדול מאוד, הוא ארגן מטען שלישי שהתפוצץ על הכוחות, וברוך השם זה לא קרה. בצומת רמות? בצומת רמות, כן. כן. שזה, אתה יודע, גם חסדי השם, גם שם במטען, הרי הוא התפוצץ ליד אוטובוס, בדיוק האוטובוס פרק את כל הנושאים. וואלה. זאת אומרת, כאילו דקה קודם, חלילה וחס, וגם פיגוע זה, כן. נהרגו שני יהודים. בכל זאת, נפצעו, כן, אבל הנס המרכזי זה שעם ישראל התעורר והפסיק ללמד הנדסת מכונות, כל מיני אנשים שהם האויבים שלנו. לא, כמובן שמכללת עזריאל יוציא הודעה, שהם מלמדים את כולם וזה, וכמובן הם נגד המעשיו של הבוגר. כן, אבל כמו ש אבל הם בעיקר נגד הפרסום, זאת אומרת, דיבר איתי אתמול הדובר, שאיך אתם, למה זה רלוונטי שהוא למד בעזריאלי, ולמה זה? אז בואו נשאל אותם מה שבזמנו בית המשפט שאל את אגד בחיפה, או איפה זה היה? אתם בודקים? לא, אתם בודקים את הסטודנטים שלכם? אני חושב שדווקא המקרה הזה מלמד הפוך, כלומר, פה לא היה רקע, כביכול, אין לו מעצרים קודמים, השב"כ טוען שהוא ללא רקע ביטחוני. זאת אומרת, גם הסטודנט שדיבר איתי, כאילו, מי שלמד איתו, רגע, מי שלמד איתו, אומר לי שהוא לא נכנס לוויכוחים פוליטיים, היה אינתיפאדת הסכינים, או לא יודע מה, היו שם כמה ויכוחים עם הסטודנטים הערבים, הוא לא היה נכנס, לא היה מדבר. השקטים זה הכי מסוכן. בדיוק, תביא, אז רגע, רגע, רק שנייה, רגע ביטחוני. לא יודעים רקע. מה זה רקע ביטחוני? אתה סטודנט, אתה בא לפה, שלום, אתה גר בארץ ישראל, מה היחס שלך לעם ישראל? מכללת עזריאל, יכולים לשאול כזאת שאלה? מה פתאום? למה לא? יתבעו אותם. סליחה? יתבעו אותם. על מה? על מה? אפליה, גזענות. שאלתי שאלה. כל החוקים. אני עכשיו שאלתי אותך, זה גזענות ששאלתי אותך? לא, כי אתה לא מוסד. לא מוסד. אם היית מוסד. לא הבנתי, אסור לשאול בן אדם על השקפת עולמו? כן. למה? לא, מה זה לשאול? לשאול? לא, רגע, אבל להפלות אדם. אני לא מפלה, רגע, אני שואל. מה אתה חושב על עם ישראל בארץ ישראל? ונניח שאני אומר, וואלה, אני חושב שפה זה פלסטין. בסדר, אני ערבי, ואני אומר, פה זה פלסטין. יפה. כרגע יש פה יהודים, אז מה דעתך על היהודים שיש פה? דעתי על היהודים שהם זבל. ולכן, מה יהיה איתם? לא יודע. שער פה כולם ביחד? אני עכשיו לומד הנדסת מכונות, מה שיהיה, מה שאלה יחליט. וזה לא גזעני להגיד כל היהודים זבל. אז הוא יגיד, וואלה, אני לא יודע, אני מה שאלה. אנא מוש בערף, תבין שזה הבעיה, שנהיה פה אסור לדבר, אסור לשאול, אסור, אבל אסור כלום. כולם הולכים על ביצים. בוא נביא עורך דין, בתוכנית הבאה, אלחנן. הביצים נשברות, ופעם נופל פה, ופעם פה, ופעם נרצח פה יהודי, ופה נרצח יהודי, אבל אסור להגיד. זה לא רלוונטי איפה הוא למד, זה לא רלוונטי כלום. סרטון של צבר, אל תגיד זו גזענות, אל תגיד. לא, אבל תדל, בלי נדר. חבורת צבר, אני רוצה עורך דין פה לדבר איתו, ייעוץ משפטי. אם אני מכללת הדסה, מה מותר לי לשאול, מה אסור לי לשאול? לא הדסה, איך אמרת מכללת עזריאלי? לא משנה, גם בהדסה, כל האוניברסיטאות, זה לא עניין של אוניברסיטה כזו או מכללה אחרת. בסוף זה משהו שהוא נוגע בכל המקומות. אגב, עכשיו יש איזה חוק שאולי אם תרצו, אני לא זוכר מי מקדם, באוניברסיטאות שיהיה אסור להניף דגלי אש"ף במוסדות עם תמיכה ממשלתית. למה, מה קורה? באים לך אוניברסיטת תל אביב, עומדים לך מהצופים, באר שבע, כל מקום, עם דגלי אש"ף. וואלה, תגיד לי, איפה אנחנו חיים? בשביל מה הגענו לפה אחרי 2000 שנה? זה טירוף. זה טירוף, אבל סליחה. אסור להגיד. אז רגע, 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 זה חוק קצת מצחיק, סליחה שאני אומר לך. כי מדינת ישראל ממשיכה לשלם לרשות כל יום, ולרשות יש דגל, והביאה לה קלצ'ניקוב. אז אוקיי, שלא ישימו בקמפוסים, אבל מה בפועל? נכון, זה הטירוף שהכל פה
שמדינת ישראל הקימה לצידה אויב, ואנחנו חוזרים על זה תמיד, זה בגלל שעם ישראל מבולבל, כאשר אנחנו נזכור בדיוק איך השם יתברך הביא אותנו אחרי 2000 שנה, ומה אנחנו באמת רוצים לבנות פה. וגם באמת, הנה, הסיפור הזה מביא עוד דבר. אין פה באמת הבדל. בסוף בן אדם שגר בכפר עקב, שהוא יריקה מרמלה, ויש שם גדר איפשהו לא ברור בכלל איפה באמצע, ומה בפנים ומה בחוץ. ומה עוברים מתחת אזור מעל. אזור דמדומים, ואבא שלו מרמלה, כמו שדיברנו שבוע שעבר על הבחור משכם בת ים, קו כן, שכם בת ים. סביבו המסתובב. פה, צריך להבין, הכל פה ביחד. הערבים גם רואים את עצמם בצורה כזאת. אנחנו, אחוזים רבים מאוד מהערבים אזרחי ישראל, בטח במזרח ירושלים שהם תושבים, רואים את עצמם כפלסטינים במרכאות. ברור, מה זאת אומרת? הבדואים בנגב, יש שם תהליך פלסטיניזציה. ברור. ראינו את השייח הירדני שמביא. בסוף, מאוד הגיוני. צריך להבין שיש פה, המדינה מנסה כל הזמן להגיד, אדם הוא בודד. אדם. לא, לא, הבודד. כל הזמן למקד. לא, וזה אומרים... הפלסטינים, וזה אזרחי ישראל, וזה זה. הם רואים את עצמם כקולקטיב, באופן כללי. שוב, זה לא אומר שכל אחד יעשה אותו דבר. ואנחנו, מה אנחנו אומרים? יש קבוצות ויש ניואנסים. אנחנו... אני אומר, זה חושף שוב ושוב את המציאות, ואנשים, קודם כל, אני אומר, תלמדו את המציאות. המציאות היא, אם אני מחפש פסוק אחד שמתמצת את זה, שני גויים בביתנך, שני לאומים ממעייך ייפרדו, ולאום לאום יאמץ ורב יעבוד צעיר. יש פה שני עמים, כמו שאתה אומר, לאט לאט בר, גם הבדואים, גם זה, יש פה שני עמים. בתוך העמים האלה, יש ידידים שחוצים את הקווים. יש ערבי שאומר, אני, אם אני מראיין אותו, נגיד, סטודנט, והוא אומר, אני מזדהה עם מדינת ישראל. אני מבין שהיא מדינה של העם היהודי, אני גר פה בכפר עקב, ואני רוצה ללמוד הנדסת מכונות, שיגיד את זה, יגיד את זה. יש כאלה שאומרים את זה, ואהלן וסהלן. אני לא מעניין אותי מה המוצא של האדם, מעניין אותי מה הדעות שלו, מה השקפת עולמו. האם הוא בוחר להיות אויב העם היהודי, או לא. בוא נשאל עורך דין, אם אסור לי להפלות מישהו כזה. כן, אז אפרופו זה, השבוע ניתן גם שתי מילים על כל הסערת חוק האפליה, וכל הדבר הזה. לא, אבל זה אותה נקודה, וזה גם אותה צביעות. כי בסוף גם ראינו שם שמתראיין, לא זוכר כבר מי מהאגודה לזכויות, משהו לא זוכר, לא, נראה לי מישהו אחר. אוקיי. רגע, לא, מודעה בארץ על משהו ימני, זה לא, זה אסור, אבל לעיתון זה, כאילו כל אחד, הם מסבירים חייך, זה לא אותו דבר. להפלות, ולכן, זה לא אותו דבר, וראינו גם בחקירה, עצרו את ישראל פריי. נו, השמאלני הזה, נו. טוב, עזוב, בואו, בלי לתאר אותו, עצרו אותו לחקירה אחרי שהוא לא התייצב לחקירה. כן? על הסתה לטרור וגזענות. הוא מהלל את המחבלים, מצדיק אותם. כי הוא נתן איזושהי הצדקה למחבל ביפו, שהוא רק הלך, תראו, לרצוח... לכיבוש. את הכיבוש שלא זוכר מה. עכשיו, במקרה שלו, קיבלו אישור חקירת עיתונאים. וואלה. הוא לא התייצב לחקירה, שזו זכותו כמובן, אבל תבוא המשטרה באופן טבעי, ותעצור אותו בסוף עם צו מעצר בבית משפט, ופתאום כותרות, עידן חדש, קטע. אוי ואבוי, איך עושים את זה, וזה. עכשיו, כבודך. אז הזכרתי שאותי חקרו בלי אישור, על אפרופו אהוביה סנדק, בסדר, שנתיים לאהוביה, על ציוץ, על חוקר אמר שי שמחייך בזירה של אהוביה ככה, וצוחק שמה. כן. על שכל החקירה שם מאלף ועטף, לא נכנס לכל הזה, אבל הייתה שקרית לגמרי עם צו... וזה נגמר, איפה ההליך הזה? עכשיו אני בתביעה מולם. בתביעה. גישור עשית? עכשיו ניסינו לעשות גישור, הם לא רוצים גישור. אוקיי. אז יהיה תביעה. יהיה מעניין. בעזרת השם יהיה מעניין, בוא נקווה שגם בסוף נזכה. אבל לכך או כך לא היה אישור. אבל לא, פריי זה עידן חדש, אני לא. עכשיו יותר מזה, יצא אתמול, מאיר אטינגר עלה על גטע נחמד, יצא אתמול האגודה לזכויות האזרח. אוי ואבוי, אסור לחקור על ציוצים בטוויטר, אוי ואבוי, איך עושים, לא זוכר את הניסוח בדיוק. אוקיי. מי מנכלית האגודה לזכויות האזרח? נועה סטט. מה התפקידה הקודם? הייתה מנכלית או בחירה, לא זוכר, במרכז הרפורמי, לדת ומדינה. זה שעושה נזקים. שהוא כל היום את הילד לש. בדיוק הם התלוננו על הילד לש, על נוספים גם, אבל על הילד לש, על ציוצים שלוש פעמים ביום בטוויטר, נחקרה כבר כמה פעמים, כולל שבועיים אחרי הלידה, ופתאום, לא, ישראל פרי, אסור, מה פתאום, וזה... תגובתה. הצביעות, הצביעות. הגיבה משהו? זועקת לשמיים, ומה שנקרא, רואים לכם, חבר'ה, תפסיקו. לא, אבל רק שאני רוצה להגיד, באמת יש עידן חדש, הם צודקים, אני חושב. העידן הוא שהרבה מאוד יהודים התעוררו,
ומבחינתם... רגע, רגע, תן לי רגע. יש עידן חדש. עידן חדש זה שמישהו אחר יושב ליד היגה, וזה מלחיץ אותם, כי המפייניקים, דמוקרטיה, בשבילם, זה שאני יושב ליד היגה. וכשמזיזים אותי מליד היגה, איך זה נקרא? קץ הדמוקרטיה. כי זה הדמוקרטיה. שהמדינה שלי ושל אמא שלי, ואם מישהו פתאום עושה משהו אחר, אז זה קץ הדמוקרטיה. אז חבר'ה, יש עידן חדש, וזה קץ הדמוקרטיה שלכם. הלוואי שיהיה עידן חדש, אנחנו מקווים שיהיה עידן חדש. עצם ההיסטריה שלהם מעידה שמשהו זז, מקווה שבאמת נממש את זה. וכמו שאברהם סנדק אמר, אנחנו מצפים לעידן חדש עם סנהדרין, ובית מקדש וגאולה שלמה. ואמרנו שאנחנו לא מחכים ל-61, אלא ל-71, לסנהדרין. בעזרת השם. סיימנו פרק נוסף של מדברים בהר בקול היהודי, תודה מנחם. תודה אלחנן גרונר. ועל ההפקה יהודה פרל, עריכה טכנית יהושע ויזל. תודה רבה כמובן לאברהם סנדק שהתארח אצלנו וככה באמת סיפר שנתיים לאהוביה על התחושות ועל התובנות והדרישות של המשפחה. ניתן להאזין לכל הפרקים של מדברים בהר ולהסקטים נוספים של הקול היהודי באתר האינטרנט הקול היהודי, ביישומוני ההסקטים וכן באמצעות קו הטלפון במספר 079-917-9981. נשמח מאוד לקבל מכם פידבקים, הערות והמלצות בכתובת הדואר האלקטרוני שלנו מדברים6@gmail.com וכן במספר הוואטסאפ. ההסקט בחסות הקרן לנחלת עצמאות, הקרן מסייעת לארגונים הפועלים לחיזוק האתוס היהודי והציוני של ישראל. ניתן לתמוך ולתרום לפעילות הקרן באתר הקרן לנחלת עצמאות.